שאמרו לי שאני מראיינת אותך, שמאוד שמחתי. אמרתי שאני מפחדת לבוא אלייך מסיבה אחת יש לי רק טישרטים ואני מפחדת ממך. אני יכולה את יודעת, לדבר איתך באמת על כל נושא. אבל על בגדים, מה יש לנו לדבר על בגדים? לי אין מה לדבר על בגדים. יש לנו מכנה משותף. כן. שנינו נשים, אני נטושה ואת פרודה. מה שהרווחנו, הרווחנו. נכון. יש לי 8 נכדים, שבאמת, שזה מתנת אל. יש לי 3 בנות, צורס נוראות. אחת מתחילה, כולם עליה. עכשיו אני לא מדברת עם 3. הורים וילדים לא הולך ביחד. הבנתי. ילדים ושכנים הולך, ילדים וחברים. הורים וילדים קומבינציה לא טובה, הבנתי את זה. אבל עזבי את הילדים. את לא שמחה להיות לבד? כשאת באה ללב תל אביב, את לא לבד יותר. נכון. את באה לקיבוץ הכי פרטי שיש. את רוצה את הביחד, יש את הביחד. כולם מכירים אותי, ויש לי מקום שמור בקפה, שכתוב טוב ולב. באמת? כן. הבריאות, תדעי לך, זה הדבר הכי חשוב. נכון. ורק עכשיו אני מתחילה להבין את זה, מאז שהמנוח איננו ואני לבד. אני רוצה שהמוח יבגוד בי הרבה יותר לפני שהגוף. זה מה שאני רוצה.